הרב חובל קברניט שלי סופה כבר שכחה. שמענו זה עתה את שיר הרעות מאת תזמורת הנוער של מרכז המוזיקה של מתנ"ס גוש עציון בניצוחו של יוסי שטיינמץ. שיר הרעות, מילים חיים גורי, לחן סשה ארגוב. השיר נכתב בשלהי מלחמת העצמאות. על הנופלים כתב חיים גורי, אך נזכור את כולם, וביניהם נמנים 240 הקורבנות שנפלו במערכה בגוש עציון בראשית מלחמת העצמאות, בין כ"ח בכסלו חנוכה תש"ח ובין ה' באייר תש"ח יום הכרזת המדינה. תודה לתזמורת, לנגנים מבני גוש עציון ומישיבת מקור חיים, תודה למנצח יוסי שטיינמץ. התכנסנו הערב כמדי שנה להתייחד עם זכרם של 240 הנופלים במערכה על גוש עציון. יהי זכרם ברוך. אך הערב כולנו בוודאי נרגשים גם כן מפטירתו של מורנו רבנו, הרב דוקר אהרון ליכטנשטיין, שהלך לעולמו אתמול ונקבר היום ברוב עם. תרומתו לעם ישראל בכלל,
ובגוש עציון בפרט, כראש ישיבת הר עציון, יחד עם הרב עמיטל במשך יותר מ-40 שנה. תרומתו המשמעותית ביותר, מוכרת לציבור. ברשותכם, אפתח בדברים שנאמרו על ידי משה מושקוביץ. מושקו, איש מסורת יצחק, הוא בונה גוש עציון. דברים אלו נאמרו לפני 15 שנה, דברים על הרב ליכטנשטיין. אין אלו דברי הספד שנאמרו על ידו, זה איננו אחרי מות קדושים אמור, אלא אלו דברי הערכה. וכך אמר מושקו. מושקו שאמור היה להיות פה הערב, נבצר ממנו לבוא, אבל את דבריו נוכל להביא גם עכשיו ובהמשך. וכך אמר מושקו. הרב ליכטנשטיין, לדעתי גדול הדור, צדיק הדור, צדיק יסוד עולם. אני לא יודע אם הציבור בכלל מכיר את גודל האיש הזה. ובאמת, אין מספיק בלשון שלנו לתאר את האיש הזה על מידותיו, על גודלו בתורה. אני רק רוצה לציין, זה לא עוד איזה ראש ישיבה, זה לא עוד איזה מישהו שהוא גם יודע ללמוד. זה אחד הענקים. יהי זכרו של הרב ליכטנשטיין ברוך. ונפתח כמנהגנו כל שנה לימוד משנה, ואחר כך אמירת הקדיש, תפילת אל מלא רחמים. בהמשך הערב נקדיש את התוכנית לציון 70 שנה להקמתו של קיבוץ משואות יצחק. בראש חודש מר חשוון, תשנ"ו, 1945, בהתרגשות רבה עלו הצעירים מגרעין משואות להתיישב בשלוחה שמעבר לגבעת הסלעים ממערב לכפר עציון. הם הכפילו בכך את מספר היישובים היהודים בהר חברון אז, מאחד לשניים, שהרי בכ"ה בניסן תשנ"ג עלתה קבוצת אברהם להקים כאן את קיבוץ כפר עציון, ומסועות מכאן, מכפר עציון, יצאו להקים את הנקודה השנייה. בנושאים הקשורים לעלייה למסועות נשמע את דוקטור נחום ברוכי ואת דוקטור איילה נדיבי וגם את מרים לבנה ורבקה נדיבי, שתיים מבתיקות מסורות. בתום האזכרה התקיים ערב שירה עם להקת הכפר. ועכשיו נעבור ללימוד המשנה. מסכת ראש השנה, פרק ב', משניות ב', ג' וד'. בראשונה היו מסיעין מסועות. מי שקלקלו הקוטין, התקינו שיהי שלוחים יוצאים. משנה ג' כיצד היו מסיעין מסועות? מביאים קלוצאות של ארז ארוכים בקנים, בעצי שמן ונאורת של פשטן, וחורך במשיכה, ועולה לראש ההר, ומציג בהן את האור, ומוליך ומביא עד שהוא רואה את חברו שהוא עושה כן בראש ההר השני, וכן בראש ההר השלישי. משנה ד' ומאין היו מסיעים מסועות? מהר המשחה לסרטבה, ומסרטבה לקרופינה, ומקרופינה לחברן, ומחברן לבית בלטין, ומבית בלטין לא זזו משם אלא מוליך ומביא ומלא ומוריד עד שהיה רואה כל הגולה לפניו כמדורת האש. כיצד היו מסיעים מסועות? המילה מסועות המופיעה בשלוש המשניות שזה עכשיו קראתי היא כנראה מאותה מילה מסעית שמופיעה בתנ"ך.
קודם לספר שופטים, בפרשת פילגש בגבעה, פרק כ' פסוק מ', והמסעית החלה לעלות מן העיר עמוד עשן. וכן בספר ירמיהו, פרק ו', שכתוב, ובתקוע תיקו שופר, ועל בית הכרם שאו מסעית. וכן מצאנו בארכיאולוגיה, במכתבי לכיש, מאותה תקופה של ירמיהו, באיגרת מספר 4, אל מסועות לכיש אנו שומרים, ככל האותות אשר נתן אדוני, כי לא נראה את הזיקה. המילה מסעית, הכוונה היא כנראה לסימני אש או אשן, המשמשים לצורכי תקשורת ביום או בלילה. המשנה הראשונה מזכירה את המנהג הקדום, איך הודיעו על ראש חודש ליהודים שבגולה. וכך מתחילה המשנה בראשונה, מה היה המנהג הקדום. אבל היות בשל השומרונים, הקוטים בלשון המשנה, היה עניין לשבש את הלוח היהודי, התקינו שיטה אחרת להודיע לגולה על ראש חודש, שיטת השלוחים. ובכל זאת, המשנה הבאה מספרת איך היו עושים את זה, כיצד היו מסיעים מסועות. והיא משיבה בתשובה מפורטת של רשימת החומרים והדרך שהמסר הוא עבר מפסגה לפסגה. והמשנה השלישית פותחת בשאלה, ומאין היו מסיעים מסועות? ותשובת המשנה ברשימה של חמישה מקומות, החל מהר המשחה, שהוא כנראה הר הזיתים, ועד לסרטבה, עד שהסימן בסופו של דבר התקבל בגולה. כנראה, דהיינו גולת בבל, ששם הייתה קהילת יהודים. חוקרים העוסקים בידיעת הארץ דנים רבות במשנה זו, בניסיונם לזהות את חמישה המקומות הנזכרים במשנה. אבל מעבר לשאלה הגיאוגרפית ומעבר לשאלה הטכנית, איך מסיעים את המסועות, משניות אלו מלמדות על מקומו החשוב של ארץ ישראל בחיי האומה. לכאורה אין צורך לקבל הודעה בבבל על קידוש החודש, שהרי אותו ירח מופיע בשמי בבל בלילה שמופיע בשמי ארץ ישראל. אך הקפידו, טקס זה של קידוש החודש יתקיים דווקא בארץ ישראל. טקס שיתקיים לא רק לראשונה, כמו שכתוב במשנה בימים קדומים, אלא המשיכו במסורת זו גם מאות שנים אחרי החורבן, אחרי מרד בר כוכבא. הקפידו עם ישראל לקיים את טקס קידוש החודש רק בארץ ישראל. מנהג זה הדגיש את חשיבותה של ארץ ישראל והקהילה שישבה בה. המסר הוא שבארץ ישראל לא מוותרים על ההגמוניה, רק כאן קובעים את לוח הזמנים של עם ישראל, כי כאן בארץ קיימת השאיפה להיות אדונים לגורלנו. כאן מתאים לקדש את זמננו, כאן נקבע את לוח השנה. בהמשך הערב נשמע על אימוץ השם הזה, מסועות, על ידי הגרעין שהקימו את היישוב מסועות כאן לידינו. גם הם רצו לבשר לאחיהם מסר בחשקת הגולה. גם הם רצו להודיע על חשיבותה של ארץ ישראל. ארץ ישראל כנקודת האור והתקווה שקיימת בימים אפלים ההם. מה שאתם רואים כאן זה ציור התוכנית האב של מסועות יצחק, שצייר, שסרטט, שתכנן את המקום האדריכל מאיר בן אורי, שהיה כמעט הייתי אומר מראשוני הקיבוץ הדתי, נסע לאישה חברת שדה אליהו, וחי בעמק בית שאן בשנות השלושים האחרונות, תראה צבי עלתה לשם 37, הוא חי שם ב-38, 9,
צייר ציורים מקסימים של הנוף הבדואי וכל מיני דברים יפים, כדאי לראות. הקיבוץ העתי מאוד רצה שהוא יתכנן את היישובים שלנו, אז כמה מהם אכן תכנן, והנה משואות יצחק אחד. תשימו לב שמעבר ל... קודם כל מרכז, נגיד ככה, רואים כאן רק בגדול את החלוקה לתפקודים, מגורים, משק, מנהלות וכדומה. מעבר, בצד השמאלי למעלה, נראה עין חובלה, פשוט שישימו אתכם במקום. והחלק התחתון, העליון הימני, זה הוואדי שצפונה לנו, וזה רק שם אתכם בדיוק, כלומר, זה אומר לכם את השלוחה שעליה יושבת משואות יצחק. ובכן, איך זה התחיל, וכאן אתם רואים את... זה לא יכול להיות, אני צריך לקרוא מה שכתוב שם, מי שסדר את זה, תזיז את המסך קדימה. אוקיי, בסדר, מצוין. אבל באמת, עניין של החושך הוא מהותי. אוקיי, הגרעין הצ'כי זה בכינוי שהגרעין הזה קיבל, למרות שהיו שם פחות צ'כים מאחרים. כפי שאתם רואים, חניכי מוסדות עליית הנוער, המוסדות האלו הם מקווה ישראל שאתם רואים למטה, פחות או יותר זה המקום שהרצל פגש את הקייזר, ובצד שמאל אתם יכולים לראות איך נראו ילדי עליית הנוער בשנות ה-40. אני לא יודע אם זה דווקא חברי מחזורי הוז, ה' ו' ז' של כפר הנוער הדתי, או זה בטוח שזה כפר הנוער הדתי, כי המורה שיושב שם זה מיכאל עיסא האגדי, והנערים שעובדים בשדה. הרעיון של עליית הנוער היה שנתיים לימודים ועבודה חצי חצי, כמו שאנחנו עוד זוכרים את זה מהאולפנים שהיו אצלנו, ובשנה השלישית הולכים להכשרה, ובשנה הרביעית הם קבוצה שקשירה להקים קיבוץ משלה. כפי שאריה אמר קודם, השם משואות רוצה לאותת לחבריהם. הגרעין הזה קם בשנת 42 כשהתחילו להגיע השמועות על ממדי הקטסטרופה באירופה, והם עלו שנתיים קודם, והם מאותתים לחבריהם, אנחנו מחכים להם, לכם. בשנת 43 הם מגיעים לטירת צבי. התמונה שאתם רואים כאן זה טירת צבי בשנת 44. כלומר, סליחה, ב-44 הם מגיעים לטירת צבי. הבניין הקרוב ביותר, היה לי הכבוד לגור שם עם הוריי, והמרחב שבין הבתים הקרובים והבתים הרחוקים, שם עומד היום חדר אוכל של טירת צבי, כלומר, מי שמכיר את טירת צבי, אז שם זה המקום של חדר אוכל של היום, בית הכנסת של היום נמצא קצת ימינה מהצילום הזה, ומכל הבתים שאנחנו רואים כאן קיים היום רק הבניין הימני הקרוב, משוקם על ידי שימור אתרים. אבל ככה טירת צבי נראתה. כאשר טירת צבי התרשמה מהאיכות של הגרעין הזה, והקיבוץ הדתי החליט שהגרעין הזה צריך להשלים את טירת צבי, הם החליטו שהם לא ישלימו את טירת צבי, יש להם משימה משלהם לקלוט את חבריהם, להיות משואה בשביל לקרוא לכולם אליהם ולא לטירת צבי, ואז הם פשוט עוזבים את טירת צבי, לא היה להם כסף בשביל לעזוב את טירת צבי, אז הם שלחו שלושה חברים לעבוד בכפר רואה, וכל לירה שהם הרוויחו הם שלחו לחברים שלהם והוציאו אותם אחד אחד אחד, וכשהם היו כבר קבוצה מספיק גדולה, חזני שזה יושב ראש המרכז החקלאי של הפועל המזרחי, דאג להם כאילו בעורף של טירת צבי, כלומר, ואז הם לאט לאט הפכו להיות גרעין. אבל תראו מה, איך מתייחסת לזה התנועה. אחרי שהם בורחים לנו, אחרי שהם יושבים בכפר הרואה תקופה מסוימת, חזני מסדר להם את גת רימון. גת רימון זה מושב עד היום הזה ליד, היום זה כבר שכונה פתח תקווית, והם יושבים שם. ולא בקיבוץ הדתי, מטופלים ישירות על ידי המרכז החקלאי של הפועל המזרחי, מחכים להזדמנות. בשנת 1945 מגיע
תנועת הקיבוץ הדתי מתבקשת לשלוח נקודה שנייה לגוש עציון, ליד כפר עציון, אין לקיבוץ הדתי את מי לשלוח. אני יכול להגיד לכם שזה חזר פעמים רבות, נדמה לנו תמיד, ואנחנו אוהבים לספר שהקיבוץ הדתי כל הזמן לחץ שיתנו לו עוד ועוד יישובים, והוא קיבל הרבה יותר מאשר גודלו היחסי בתנועה הקיבוצית של אז, אבל תמיד טענו שקיפחנו, ואני בעצמי כתבתי הרבה וטענתי את זה בהרצאות, עד שחקרתי את הנושא לעומק, ולא קיפחו אותנו, קיבלנו יותר מאחרים. בפעם הזאת, מי שגילה את אוזני, הוותיקים עליי זוכרים את השם אפרים שולץ מטיר הצבי, אפרים שילה, והוא אמר לי פעם, על מה אתה מדבר? לא היה לנו את מי לשלוח. גם כשהלכו לעמק בית שאן, לא היה לנו את מי לשלוח, והלתרנו משהו. אז הפעם פשוט חיפשו, אמרו, רגע, יש לנו קבוצה שגירשנו אותה, אז בואו נקרא לה, וזה מה שעושים, ולקראת העלייה עוד מצרפים להם כדי להגדיל את הקבוצה, שתהיה קבוצה שמסוגלת לעמוד בעצמאות בהר, והם מקבלים את השם משואות יצחק על שם הרב הרצוג, שבאותה תקופה היה נערץ על כל העם היהודי בגלל המאמצים שהוא השקיע, קודם כל בגלל שהוא חזר לארץ ישראל בזמן המלחמה דרך הים התיכון הממוקש ודרך כל הסכנות, אחר כך רץ לאירופה לחפש את הילדים האבודים במנזרים וכדומה, אז השם ניתן לו, והוא גם היה לו קשר לאורך כל התקופה עם הקיבוץ הזה. את התמונה הימנית ראינו כל החצי שעה הקודמת, ואתם רואים שם את האנשים עומדים בשירת ההמנון. מה קורה אחרי שגומרים לשיר את ההמנון? תסתכלו בתמונה השמאלית, אם יהיה חושך אז תוכלו לראות שכולם רוקדים. פעם שאלתי את מוקי צור, תגיד לי איך זה יכול להיות שבלילה הם רקדו, כל הלילה רקדו וכל היום עבדו? אז הוא אמר לי, זה לא אותם חלוצים. אז כאן אתם רואים שזה אותם, ברגע שהם גומרים לשיר את התקווה הם כבר רוקדים. בעת העלייה על הקרקע יש כאן בערך 80 איש, ואתם יכולים לראות כבר, אתם יכולים לראות שבצד המרד הבא של הקיבוץ הזה, התקציב של הסוכנות שנתן לקרן קיימת כשכר עבודה של עובדי סיכול והכשרת קרקע וייעור, היה מיועד ל-25 איש, וזה היה הנוהל, קבוצת חלוץ. בינתיים כל יתר חברי הקיבוץ צריכים לעבוד בפתח תקווה כדי להחזיק את הכלכלה של כולם, כי אי אפשר מתקציב של 25 מסכלים להחזיק משפחות, עדיין לא הרבה משפחות, אבל אותו דבר היה גם בכל הקיבוצים. גם כפר עציון שלחו חלוץ לתקופה של כשנתיים עד שכולם הגיעו, אותו דבר ביבנה רוטגס, אותו דבר ברוט יצחק, ככה היה הנוהג. משואות יצחק החליטו שכולם צריכים לעלות לכאן, נכנסו לגרונות גדולים, כי הפרדה ארוכה גרמה בקיבוצים להתפרקות, כלומר אנשים שפרשו לא רוצים, התחתנו ורוצים לחיות ביחד, ופתאום הגבר הולך לבנות קיבוץ והאישה והילדים מחכים, אני מספר על ברות יצחק, פרדס חנה, זה היה מייסתם גם כאן, והם חסכו להם את זה. אני כבר אומר עכשיו שההחלטה של ברות יצחק לא לחזור לנגב הייתה חלק בגלל המשבר של הפרידה הקודמת, כי הם ידעו מה זה לבנות קיבוץ, ואמרו עכשיו שוב להיפרד לשלוש שנים, כשאנשים כבר בגיל 35 ומעלה, וזה כמובן לא התקבל בשום אופן על דעתם, ולכן במקום לחכות שיבנו בנגב, הם לקחו את כל הנגב ובנו אפשר. אבל זה סיפור רק שעלה בהקשר זה. משואות יצחק חסכה את זה. אם תסתכלו על הבתים שאתם רואים, ראיתם אותם בציור של בן אורי, בתחילה במרכז המחנה, בשביל זה הבאתי את זה קודם. עכשיו תראו המשק, הנה כאן אתם רואים את עבודת הסיכול, בצד ימין אתם רואים את שתי פרדות גוררות מזחלת וכמה בחורים מעמיסים אותה באבנים עד לשוליים של השדה, בצד שמאל אתם רואים את אותו עין חובלה, הבניין שבצד ימין של התמונה, ולמעלה את הבניין עם הכיפה, ולמטה את הטרסות שהם הספיקו לבנות. אומרים נא לחפות את האור, הנה עכשיו אתם רואים, עכשיו זה הולך יותר מהר. ובכן, תודה. אומרים לי שיש לי עוד 10 דקות ואני יכול להגיד לכם שלא תשמעו את כל ההרצאה. רפת, תינוקות, מחסן בגדים, יושבות ותופרות בידיים, אין מכונות תפירה, ובית ההבראה, השכחה הזאת וחברים עובדים.
מתחילות כבר אז להתעורר סימני שאלה. את החבר הזה קוראים לו אהרון מאיר, לצערי לא מצאתי תמונה מימי חלוציותו, כי והוא, תראו, יש לו כבר ביקורת משנת 47, הוא טוען שהקבוצה מפצלת את חיי החבר ללא צורך, ובמקום הרגשת בית נותנים לו הרגשת קסרקטין, מחנה צבאי, שימו לב, בדרך כלל החיים צריכים להתרכז בבית, ואילו בקיבוץ צריך לרוץ למקלחת ולשירותים ולאכילה ולחדר אוכל ולחדר קריאה ולמחסן בגדים ולהשכיב את הילדים. זה לא יכול להימשך ככה, אין להתפלא שהחבר בורח מהצוותא, ואת התופעה הזאת אנחנו מכירים גם כשהכל בבית וגם כשהכל היה ביחד. וצריך לעשות תיקון יסודי. עכשיו יש לי חידון, מי זה האיש הזה? חנוך חמלניק, קראו לו ככה, עד שהבן שלו מצא את הינון, עד שהוא הביא לי את התמונה הזאת, רק אתמול נתן לי אותה, הוא בכפר עציון, והוא אחד מהפעילים המרכזיים שלה בקיבוץ הדתי, ובשנת 46-47 התקיים בכפר עציון, היו עושים כינוסים רעיוניים, והתקיים כינוס רעיוני לענייני חברה, והוא אומר שלא מצליחים להתמודד. בקיצור, אני הולך לשורה התחתונה, ואם המכונה חורקת, הרי יש לשחרר מעט את הברגים. תשאלו כל מכונאי מה עושים כשהמכונה חורקת, הוא יגיד מחזקים את הברגים. והנה התשובה, אז עכשיו מה הוא אומר עוד? הוא לא מקבל את הטענה הזאת. אני הולך, אתם תקראו, בזמן שאני מדבר תקראו את הכל אם תספיקו. הוא אומר, הוא לא מקבל את העניין שאם נזיז בורג אחד הכל יתמוטט. הוא אומר צריך להכריז שאין בעמדת תקציב אישי לרשותו של החבר בהלבשה או בהספקה קטנה והוצאות חברים משום הם מתווכחים על תקציב אישי, אתם זוכרים מי כאן קיבוסניק וזוכר את מתי אנחנו עשינו את ההפרטה, בדרך כלל לא הרבה שנים אחרי זה, הפרטת התקציב הזה הייתה בקיבוצים בשנת 50, זה נכנס כאש בשדה קוצים, 49. מלחמת העצמאות, כולכם מכירים את זה, לא אדבר על זה, אתם רואים מסעות יצחק, זה חלקה בקורבנות מלחמת העצמאות, כמובן השמות כולכם מכירים, זה אנשי שיירת העשרה, ואחרי האסון הזה מוציאים מכאן את התמונה, אתם רואים את חברי כפר עציון נפרדים מהילדים דרך הישנבים של המשוריין, ועכשיו מסעות יצחק, כל העולם יודע שהלכו לרטיסבון, לא הרבה יודעים שמסעות יצחק הלכו לפנסיון בבית הכרם, הבדל קטן בתנאים, אבל הם היו קבוצה הרבה יותר קטנה, ומספרם היה בערך מחצית, אם ראינו קודם שמספר חברי מסעות היה 125, אז חברי כפר עציון היו בערך 230 ומשהו, אולי קצת יותר. ואחר כך הם יורדים משם, כשיש הפוגה ואפשר לצאת ויש דרך בורמה, יורדים למקום שנקרא תל אריש, לא אל אריש, אל אריש זה מצרים. תל אריש זה היום בית חולים וולסון פחות או יותר, שם בסביבה, מקבלים שם כמו שכפר עציון מקבלים את גבעת עלייה, מסעות יצחק מקבלים בתל אריש, אבל שם נמצאות רק הנשים והילדים, הגברים כמעט 60 יושבים בשבי, ושם יש להם זמן, הרבה זמן, והם דנים ומחליטים שהם רוצים התיישבות, אבל הם כבר יש להם את המסקנות של אהרון מאיר שמקודם, ושל חנוך לא היה שם, והם מחליטים שהם רוצים להקים מסגרת, אבל לפי המתכונת שהם חושבים שיותר נכונה. חברי אין צורים מבטרים על ההזמנה, אבל שם הם כבר מקימים את הגרעין המושב השיתופי, ככה הם קוראים לזה, גרעין המושב השיתופי, והנה במכתב שהם כותבים למשפחות בארץ, הוא קם גרעין השואף להכניס שינויים בצורת חיינו, אבל ביקשו להשאיר את ההכרעה רק אחרי שהם יחזרו לארץ. והנה בפברואר 49 התחיל שחרור השבויים ואהרון מאיר היה מהראשונים, זה הלך בכמה שלבים, מהראשונים שהגיע, והוא מגיע בארץ והוא כותב אל החבר'ה אל השבי, והנה המכתב, העניינים הגיעו לי כך שחזני, זה שהוא היה אמנם ראש המרכז החקלאי של הפועל המזרחי, אבל הוא יצג, הוא היה איש מושב, כפר אברהם, טוב זה לא יעזור לך, בסוף אני אחתוך איפה שנחתוך, לא תבינו למה שזה הפך למושב שיתופי. אני אלך הלאה. בקיצור, אנחנו נלך קדימה בגלל, ואז הם עושים מצע אל אריש, שאתם רואים שעיקרו של המצע
זה להמשיך את ההתיישבות, אבל הפרטות וכל מיני סעיפים שונים שהפתק של המנחה, של המשגיחה, מאיץ בי, ואני חייב לרוץ קדימה. תראו, אני רוצה להגיד לכם, המצגת הזאת בנויה על חצי שעה, אבל אתמול קיבלתי הוראה שמקוצר הזמן, בגלל, לא יודע, להוריד את שליש מהזמן, אז זה היה על חשבונכם. יוצרים קבוצה, כי הרי חלק מאלה, הרי לא כולם, כל התנועה הקיבוצית עברה גל עזיבות טוטלי. לסעד הגיעו בערך 30% מאלה שהיו במחנה הזמני בהרצליה. בכל הקיבוצים היו עזיבות רבות, לא פלא שגם מסועות יצחק, אז במקומם גייסו כל מיני גופים וכל מיני בודדים, והגיעו שוב לקבוצה בסדר גודל של 80, והם סקלו על מפת ארץ ישראל בשנת, 1 ל-100,000 בשנת 1950, כל הנקודות הסגולות זה יישובים שעלו לאחר קום המדינה, כלומר באותן שנתיים. למעלה אתם רואים את יבנה ובני דרום פשוט בשביל התמצאות כללית. והנה תראו מה אמר לי מושקו, שהחברים ביקשו כמה שיותר רחוק מהגבול, ולקחו מחוגה ומדדו מה יותר רחוק. מספיק לנו להיות מגבודדים, מספיק לנו הניתוק, וכשראינו שהמקום יש קוצים גבוהים, זאת אומרת שהאדמה טובה, אמרנו זה המקום. לעומת זה גרשון שפט אמר לי מעין צורים, כשגילינו את בקעת שפיר המבורכת התאהבנו, ושוב פעם עין צורים דוחים שוב את ההזמנה למושב שיתופי, והנה גוש, יש לנו גוש בית שאן וגוש עציון וגוש הנגב, אז הנה יש לנו גוש יבנה. תחשבו שמאז ועד היום הילדים של היישובים האלו משתפים כך או אחרת בבית הספר. לא תמיד כולם, הנה קבוצת החלוץ מגיעה בלג בעומר במלות שנה לחורבן, מגיעים למקום, זה החבילות בלג בעומר באותה בתשנתת, והנה לאחר כ3 חודשים עושים את הטקס, הידה אתם רואים את הרב הרצוג בכבודו ובעצמו, מברך בטקס העלייה, בצד ימין אתם רואים בשפם השחור זה משה שפירה, יושב ראש תנועת הפועל המזרחי, שמאלו ממנו זה אותו חזני שהזכרתי כמה פעמים, ובצד זה שליד חזני, אני לא בטוח, אני חושב שזה הרב המאירי, שכחתי את שמו, כן, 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 והקהל, אתם רואים את הקהל, והנה שוב אותה מפה, והנה ציטוט של חזני, באותה הזדמנות, זו הנקודה העשירית הדתית באזור הדרום, המסרע מיבנה ועד נתיבה, כאן הולך ונוצר האזור הדתי הגדול ביותר בהתיישבות. אני מזכיר לכם שכל רעיון איך 10? צודקת. אבל אין לי זמן, היא מנפנפת לי. שם יש 10 דקות? אני אגיד לך 10, הכל מסומן כאן. כולל פועלי אגודת ישראל שהעלו את חפץ חיים, נתיבה, שזה היום יד בנימין, ובני ראם ויסודות. והיתר זה שלנו, יבנה וגבעת וושינגטון, שני יישובים נרגלים, זה גם מספר כאן, אז הנה 10, וזה בעצם הגוש הדתי שעליו אנחנו מדברים. והנה עכשיו אני בא למרד הבא של מסועות יצחק, אני לא אקרא את כל מה שכתוב מקוצר הזמן, אתם רואים את שתי המשבצות של עין צורים ומסועות יצחק משני צידי כביש 40, והנה השאלה איפה לבנות את הבתים, האם במרכז השדות או במקום שמתחשק לי, ושוב פעם, השיקולים הם שיקולים כלכליים, אתם רואים, ובסופו של דבר יש שתי חלופות, או לבנות למטה ליד הכביש, במקום שכתוב באנגלית, סאוואפיר שרקיה, גרביה, שזה היה המקום המחנה הזמני, שזה קרוב, לא צריך לסלול כביש גישה ארוך, וזה יהיה הכי זול, וגם אפשר להתחיל לבנות ובינתיים לגור, לא צריך לגמור לבנות את המחנה, אפשר להתחיל לעבור לאט לאט, ואילו איפה שמסועות יושבת היום זה מרוחק על ראש גבעת הקורקר, בניגוד להיגיון הכלכלי מסועות יצחק תמיד אוהבים ללכת לפי שיקוליהם, והם יושבים למעלה, אין צורים, התיישבו לפי כל השיקולים הכלכליים באמצע הבוץ של המישור שלהם, ותלכו בחורף לאין צורים, תלכו בחורף למסועות יצחק, ואתם מכירים את ההבדלים. גם צורת הבתים, תראו את הבתים, זה בית לא כל כך קיבוצי, אלו הבתים של מסועות יצחק, אמנם התמונה המצולמת יותר מאוחר לא באותו, באותה שנה, אבל כך נראה,
עכשיו אני רוצה להראות לכם, זאת התוכנית של בן אורי למשואות יצחק החדשה. תשימו לב, צורת המנורה, שבעה קנים, בצד של המגורי והצד המשקי, לפי היעילות המשקית. והנה אתם רואים את התוכנית המקבילה של אין צורים. זה גם כן של בן אורי, וכאן גם כן צורת המנורה, אלא שתספרו את הקנים, ותראו שכאן יש שמונה קנים. המשבר לא איחר לבוא. ההפסדים שהם גררו עוד מהגוש, באו, רדפו אחריהם גם במקום הזה, וכל מה שאמרתי עד עכשיו הכניס אותם לגרעון גדול, והזיבות פגעו גם בהם, והם ירדו למספר של בערך 60 חברים, שזה כמעט אפשר להגיד קו אדום לגבי גודל קיבוץ עצמאי. זה לא כזה שיש איזו ממשלה מאחור, כמו שעולים מעלים התיישבות שמתחילה בשני קרוונים וגדלים וגדלים וגדלים, שם אתה צריך להיות כלכלי. וכשהם יורדים לסדר גודל 30 משפחות, או סדר גודל 30 יחידות נקרא לזה, כי לא כולם נשואים, אז זה נקודת משבר. ואז מחליטים להפוך למושב שיתופי. בשלב ראשון אני רוצה להגיד, מאחר וכל הדיונים האלה התקיימו בין 48-49, וכל מה שקרה לקיבוץ הזה במשך התקופה הזו, אז הקיבוץ הדתי לא רצה להתמודד עם השאלה הזאת. וידעו על התוכנית שלהם, וידעו על תוכנית אל הריש, תל הריש, אבל לא אמרו כלום. וכשהם התחילו לבנות, אז באה ועדת המשק אל הקיבוץ הדתי, והוא אמרה איזה יופי של תוכנית, חסכונית. כשהגיע האספות המכריעות, אז הקיבוץ הדתי ניסה לעשות את הגלגל. ושלחו את אחד מגדולי היקים מהשכנה הגדולה יבנה, איסה כוכבה, והודיעו להם שזה שבירת כל הכלים, והם הצביעו, עשו הצבעה ברוב של 45 בעד החלפת השינוי, 15 מתנגדים וזה 10 נמנעים, משהו כזה. כל חברי הקיבוץ אין נמנעים, גם מי שלא היה באותו זמן בבית הצביע בכתב, הצבעה בכתב לפי שמות, כלומר, וזה הולך לכיוון. המזכירות הקיבוץ הדתי לא יכולה להציע את המתנועה, אז אומרים, הוצאתם את עצמכם, יצאתם מתקנות הקיבוץ הדתי, מה שעשיתם זה לא קיבוץ, הוצאתם את עצמכם, ברגע שהחלטתם שאתם מושב שיתופי, הקבוצה הוציאה את עצמה מהבאים חברי מסורת יצחק ואומרים, א', לא הוצאתם את עצמנו מהקצינים שינויים קלים, ב', מי אתם שתגידו שאנחנו בחוץ? צריכים שזה לכנס מועצה, לפי תקנון הקיבוץ הדתי, להדיח קבוצה צריך מועצה. אז מזכירות הפעילה מבינה שאכן יש אמת בדברים, ומחליטים לכנס לפחות פעם המזכירות המורחבת. עכשיו תראו, מתחולל, אני יודע שהייתי צריך לסיים, אבל מסיים. כל המון ככל שדי. אני עכשיו הורדתי את כל השקופים, אז זה חייב להיות. עכשיו אני רק רוצה שתבינו, מצד אחד, היה ברור, ברגע שהם הכריזו, זה היה ברור שמשואות יצחק תהפוך להיות אבן שואבת. וחברים עברו מקיבוצים, זה משך. רק לפני שבוע, לפני חודש, נפטרה מרים חורש במשואות יצחק, ומירה, נכון? מריאנה קראו לה כשהיא הייתה לארץ, אני זוכר את החתונה שלה בטיר הצבי. והם היו אחד המשפחות, מרצ'ינובסקי, ניר עציון, שהיו במשבר באותו זמן, חברים עזבו, לוזר עבר מניר עציון, התחיל למשוך, מתרצבים, מכל מקום באו. והקיבוץ הדתי היה ברור שנראה לגיטימציה, אז כל התנועה הזאת תהפוך לתנועה של מושבים שיתופיים, ולכן אמרו במזכירות הפעילה, אפשר לשלוט בדיון. במועצה יש נציגים לכל קיבוץ, שלא אנחנו בוחרים, אלא הקיבוץ בוחר. ולכן השתדלו מאוד למנוע אותם. והיה שם, אפילו לא אגיד חתול ועכבר, זה היה משחק בוקס רציני מאוד. דיונים והלוך וחזור, ובסוף פשוט נתנו למשואות יצחק בעיטה החוצה. ואחרון שסיכם את העניין, יש כאן ציטוט, אמר אהרון מאיר, נגזר עלינו, מי יודע אולי אי פעם נשוב ניפגש. ועברו 50 שנה, אני יכול להגיד לכם, היה לי הכבוד להיות מזכיר הקיבוץ הדתי, כששרגה וילק בא אליי ואומר לי, זה היה לפני 15
15 שנה בערך, 14 שנה, שאנחנו לא אמר שרוצים להתחבר, רוצים להתחבר, לא לחזור. להתחבר, זאת אומרת, להשתתף בכל הפעילויות ולהיעזר בכל השירותים שהקיבוץ הדתי נותן. והתחלנו לגלגל, אגב, מעניין שיחד איתו בא גם לעשות גם... לא, חפץ חיים. אבל חפץ חיים מהר מאוד הגיעו להפרטה כל כך טוטלית שלו, שכבר לא עניין אותם העניין הזה. אבל משואות יצחק שהם יותר שמרנים היום מרוב הקיבוצים המופרטים, וזה התחיל אז, והקיבוץ הדתי היה צריך לעבור כמה שלבים אידיאולוגיים. הפור על חמתו של יעקב גדיש, זכרונו לברכה, שהיה הלוחם הגדול נגד, להעיף מהתנועה את מעלה גלבוע, מירב, בית רימון, ראש צורים, כל הקטנים והחלשים שנאלצו להפריד, זה בדיוק אותו דבר, כשירדו מתחת לקו האדום של מספר החברים, נאלצו להפוך למשהו מושב שיתופי כזה, לא חשוב איך קוראים לזה. ואז היה לנו כל מיני החלטות מוזרות של מעגלים וכל מיני דברים כאלו. תפקידי כשחזה הגעתי לקיבוץ הדתי, לא רוצה להגיד, לתפוך על שכמי, מה שאני עשיתי מהיום שנכנסתי לתפקיד זה למחוק את המשטר המעגלים האלו. ולא, כלומר, לא לשנות, לא חשוב. אז עברו 50 שנה וברוכים הבאים, כל מי שנמצא כאן במסעות יצחק, אתם איתנו תמיד. אבא, אני חייב לכם עוד 10 דקות. אולי כדאי להישאר את טירת צבי? לא רק אולי, הקיבוץ הדתי רצה עוד שנה להישאר, והחשבון היה שזה היה הדבר הטוב ביותר לנו ולטירת צבי. ואתה כמוביל בגרעין, מה עמדתך? אני לא הייתי המוביל, היו איתנו אחרים שגם כן היו המובילים, אבל אני בין החבורה המובילה, בכלל לא היינו לדעת אפשרות כזאת. בקיצור, הגרעין החליט שאנחנו עוזבים, הקיבוץ הדתי אמר, אם כך אתם מהיום למחר, אין לכם מה לחפש פה, ואנחנו עזבנו את טירת צבי במחלוקת עמוקה, במריבה קשה, בתוך עוינות מוחלטת. אנחנו, לא היה לנו כסף בכדי לנסוע באוטובוס למקום החדש שבו אנחנו ניסינו להתקלט, ואנחנו הלכנו ברגל, הראשונים, חבריי, אנחנו שישה איש שלנו לעבוד פרדסים בכפר סבא, הרווחנו כמה פרוטות, הוריי נתנו לי מטאטא ודלי, כדי שנוכל לנקות את החדר שקיבלנו בכפר סבא, ושלחתי לחבר'ה בטירת צבי כסף שיהיה להם כרטיס באגד לנסוע למקום שבו אנחנו נאספים. היה נתק מוחלט עם הקיבוץ. לא, כבר חשבתם על רעיון של ההר? לא, בכלל לא, בכלל לא. חשבנו על
עצמאות, רק עצמאות. אנחנו החלטנו שאנחנו מקימים יישוב חדש בארץ ישראל, שוב, למען לקלוט את חברינו פליטי השואה, זה כבר היה 44-45, כבר ידענו שפחות או יותר מה קורה, אנחנו צריכים לעשות משהו, ולא נשאר. לבן שהוריו ניסגו את מסעות יצחק והיו בכל התיאורים המוקדמים שיוחנן תיאר כאן עד שהם ניסגו את מסעות יצחק בגוש ציון. ניסיון רב אחד. שואת יהודי הונגריה, ובכל זאת התיעוד עליה הוא מאוד מועט. אני אנסה בתמצית להרכיב כאן את הפאזל, ובתוכו השתבצו עדויות של קומץ, ניצולי שואה, ניצולי הרכבת שהגיעו למסעות יצחק בגוש עציון. הדמות המרכזית בפרשה היא דוקטור ישראל קסנר, ראש ועדת ההצלה בהונגריה. הוועדה קמה כשנה לפני כיבוש הונגריה מטעם הנהגת היישוב בארץ ישראל, ועוד שני חברים בכירים אחרים בוועדה זה יואל ברנד ואשתו הנס. כשבועיים לפני הכיבוש נודע באופן ברור שגרמניה עומדת לכבוש את הונגריה בזמן הקרוב מפי הסוכנים הגרמנים של ועדת ההצלה, וגם מפי מנכ"ל משרד החוץ ההונגרי אלאדר סגדי מסק, שהוא היה אנטי נאצי ידוע והיה נשוי ליהודיה שהמירה את דתה. את המידע הזה מסר אלאדר סגדי מסק למשה קראוס, שהיה מנהל המשרד הארץ ישראלי בבודפשט במשך 11 שנים. תפקיד המשרדים הארץ ישראלי ברחבי העולם היה לדאוג לבצע עלייה לארץ ישראל מטעם הסוכנות היהודית, ובאופן מיוחד המשרד הארץ ישראלי בבודפשט היה פתוח בהסכמת השלטונות בכל שנות המלחמה. זאת אומרת שגם בתוך המלחמה, בתוך כיבוש הונגריה, למעשה העלייה המשיך, אומנם לא בעלייה בפועל, אבל באמצעות תעודות העלייה, כאן היה מפעל הצלה עצום. כחצי שנה לפני כיבוש הונגריה, עלו מדי שבוע לארץ ישראל בין 50-60 יהודים. סגדי מסק הודיע לקראוס שיחידות צבא גרמניות יחצו את הונגריה ויעברו לקרפת הרוס, והחלקים הצהובים אלו השטחים שסופחו להונגריה. אחד זה דרום סלובקיה, שתיים זה קרפת הרוס, שלוש זה טרנסילבניה, בבצ'קה וכו'. והם יעברו לקרפת הרוס והאזור יוכרז שטח צבאי. ופירוש הדבר שהיהודים יגורשו משם והם יגורשו להשמדה. ב-16 במרץ 44 הודעה על 600 סרטיפיקטים מאושרים ועל אוניות שמוכנות להפלגה בקונסטנצה ברומניה. מיד התחילו בהכנות קדחתניות, אבל זה היה לשווא. הכיבוש הגרמני בא. קמה ממשלה חדשה, ו-
והממשלה הזאת אישרה את עליית 600 היהודים האלו, לא ניכנס איך, אבל בכפוף לאישור גרמני. 600 רישיונות העלייה האלו הם הבסיס הראשוני לרכבת קסנר. כשבועיים לאחר הכיבוש נפגשו לראשונה קסנר וברן עם דיטר וסליצני, סגנו של אייטמן ומי שהיה לפני כן האחראי לגירוש יהודי סלובקיה ויוון, וביקשו ממנו 4 בקשות עיקריות: להבטיח את קיום החיים היהודים, למנוע ריכוז היהודים בגטאות, למנוע גירוש היהודים מחוץ להונגריה, לאפשר עליית 600 בעלי הסרטיפיקטים לארץ ישראל. וסליצני נענה לבקשות האלו, ויותר מכך, הוא ביקש מהם להכין תוכנית להגירת 100,000 יהודים לפחות, כי רק זה ימנע את החמרת האנטישמיות ואת הגירוש, גירוש המוני לפולין. עבור המילוי הבקשות האלו הציעו קסנר וברן 2 מיליון דולר למסליצני, אבל הוא דרש מצידו גם לקבל לכיסו מיידית 10% מן הסכום הזה, כלומר 200,000 דולר, כתנאי למימוש תוכנית ההצלה הזאת. ההסכמה של מסליצני ניתנה לארבעת הנקודות האלו יום לאחר שאושרו הצעדים לריכוז יהודי הונגריה בגטאות, וארבעה ימים אחר כך הוא היה במונקאץ' שבקרפת הרוס כראש המטה האחראי לגירוש יהודי הונגריה, וגיבש שם עם הפקידים הונגרים בכירים את הגטואיזציה של דרום סלובקיה, קרפת הרוס וטרנסילבניה, מה שראיתם קודם. וכך בעצם יצא לדרך תוכנית הטעיה זדונית, ואירוע רדף אירוע. הגרמנים הסבירו שמכיוון שההונגרים רוצים לגרש את כל יהודי הונגריה, הם, הגרמנים, לא יכולים להצטייר כמי שמסייעים ליהודים לעלות לארץ ישראל. ולכן ההגירה תתבצע במסווה של גירוש, אבל למעשה היא תהיה לספרד, דרך גרמניה וצרפת, ומשם היהודים יאגרו לכל מקום שירצו. קראוס, שאישורי העלייה היו באחריותו, התנגדו לכך. הוא אמר שזאת תוכנית עלייה בלתי מתקבלת על הדעת, הרי ממשלת הונגריה אישרה את העלייה של 600 היהודים האלו, אמנם זה בכפוף לאישור גרמני, והסכמה לתנאי הגרמני שההגירה תהיה במסווה של גירוש, היא בעצם אישור בפני ממשלת הונגריה שאפשר לגרש את אותם יהודים בהסכמת היהודים. יום לאחר האישור הגרמני לשתי תוכניות ההצלה והפגישה הזאת והדיווח למנהיגי התנועה הציונית, הגיע קסנר לעיר שלו בטרנסילבניה, בקולוז'וואר, קלוז', איך שנקראת. זה היה ביום שבו נכנסו 18,000 יהודי קלוז' לגטו, ושם הוא נפגש עם ויסליצני שבא לפקח על הכניסה לגטו. הגלולה המרה הומתקה בפגישה של קסנר עם חברי היודנראט וחברי ועדת ההצלה המקומית, והוא ביקש מהם להכין רשימה של יהודי העיר שיוסעו למחנה מועדפים בבודפשט, משם יעברו אל מחוץ להונגריה. עכשיו צריך להבין, מחנה מועדפים או מחנה מיוחסים, איך שזה נקרא, הוקמו על ידי הגרמנים כדי להחזיק בהם אישים שאפשר לסחור בהם במסגרת מסע ומתן עם גרמנים, וכמובן לזכות בכספים רבים. הכנת הרשימות של היהודים שייסעו לבודפשט התקיימה בקלוז' ובערי השדה האחרות, נעשתה בתנאים קשים מאוד, במהלך הריכוז של היהודים בגטאות ובמהלך הגירוש שלהם לאושוויץ, והצורך לשקף את
הזרמים השונים בכל קהילה וקהילה, כפי שלחצו המנהיגים בבודפשט. חמישה שבועות לאחר תחילת הגטואיזציה, הסתיים הגירוש של יהודי קלוז' לאושוויץ, מלבד 388 יהודים שהגיעו למחנות המועדפים בבודפשט, ברחובות קולומבוס וארנה, שנשמרו על ידי הגרמנים. בין היוצאים מקלוז' היו גם הוריו של פרץ גולדשטיין, הצנחן הארץ ישראלי, שבאותם ימים ממש היה בגבול יוגוסלביה וציפה לחצות את הקווים להונגריה, וגם הרבי מסאטמר ואנשיו שניסו קודם לברוח לרומניה ונתפסו והובאו לגטו קלוז'. בסך הכל הגיעו 800-900 יהודים מערי השדה לאותם מחנות בבודפשט, והכל כמובן בתיאום עם ההנהגות בבודפשט. במקביל התנהל רישום מתוח מאוד לנסיעה בקרב יהודי בודפשט. כמו בקלוז' ובשאר ערי השדה, רוב היוצאים נמנו עם האליטות של הקהילה, ציונים ורבנים, אורתודוקסים ונאולוגים, אנשי שם וממון, חברים ובני משפחה של מנהיגים, אבל גם פליטים, אבל גם פליטים, יתומים וחברי תנועות נוער חסרי אמצעים. קבוצה של 150 איש עמידים קנו את מקומם $3,000 לנפש, ובכך כיסו את עלות חסרי האמצעים. בסך הכל הם היו צריכים לשלם $2 מיליון עבור יציאת הרכבת. החוסר הביטחון של העולים לרכבת היה מאוד גדול, אבל הטרגדיה הייתה גדולה והם עלו למרות חוסר הביטחון. אחרים היו פליטים בעיקר מפולין שסרבו לעלות. במקביל להכנות ליציאת הרכבת המשיכו האירועים הטרגיים לרדוף זה את זה, ובהם פרשת הצנחנים. אחד בשיא הגירושים לאושוויץ, חנה סנש חצתה את הגבול הונגריה, נתפסה ונכלאה, וכעבור זמן חצו יואל פלגי ופרץ גולדשטיין, והגיעו לקסנר לבודפשט 10 ימים לפני יציאת הרכבת. קסנר שכנע אותם להסגיר את עצמם לגסטאפו, כי הם מסכנים אותו כראש ועדת ההצלה ואת יציאת הרכבת. מאחר והם הבינו שהם לא יוכלו לתאם את השקרים מול הגסטאפו, לכן פלגי הסגיר את עצמו ופרץ גולדשטיין הוכנס לבניין ברחוב קולומבוס, שם התרכזו היהודים שהתכוונו לצאת ברכבת, ביניהם ההורים שלו מקלוז'. שעת השין הגיעה, הנוסעים הגיעו לתחנת הרכבת צדדית, בין העולים לרכבת היה צדוק רב, הוא הגיע לבודפשט ב-1938 מדרום סלובקיה, והפך להיות חבר הנהגת בני עקיבא בבודפשט, וחבר גרעין מסועות א', שעסק בפעולות הצלה שונות. גם חברתו שושנה הייתה בין העולים לרכבת. גם הילדים יצחק ואבנר ויינברג, בני 5 ו-6, היו בין הנוסעים. הם הוברחו על ידי דודתם מקרקוב, שהבריחה אותם לסלובקיה, שמשם הבריחה אותם לבודפשט, לאחר שההורים שלהם נשלחו לבלז'ץ. הדודה לא זכתה לאישור נסיעה, אבל היא דחפה והפקידה את שני הילדים האלו בידי חברי גרעין מסורות בני עקיבא. משפחת שנברגר, אם ו3 בנות בגילאי 5, 6 ו-7, הגיעו להונגריה מברטיסלבה לאחר שהאב נשלח למיידנק. האם ניסתה לעלות לרכבת בזכות הפעילות של בעלה, איש המזרחי בברטיסלבה, אבל לא הצליחה. היא הכניסה את הבנות שלה, את הבנות האלו, לבית יתומים, ואז הן נחשבו כזכאיות לעלות ברכבת. בת הדודה
חנה שנברגר באום, אז בת 15 הייתה חברת בני עקיבא ואחר כך חברת גרעין מסועות, וקיבלה את האחריות להם בכל הדרך. גם חדווה, בת ספונים לאם עם שישה ילדים, נשלחה לפני הכיבוש לבית בנות של בני עקיבא בבודפשט, וגם היא הייתה שייכת לגרעין מסועות יחד עם החבר שלה אברהם אלבי שרייבר. כל חברי הגרעין מסועות היו אחראים על הילדים ועל הנוער במסגרת תנועתית. ב-30 ביוני בערב התחילה הרכבת לנוע ועליה 1684 יהודים, אך מיד נעצרה. הגרמנים הציבו לקסטר תנאי, הסגרת פרץ גולדשטיין או הפסקת מסע הרכבת. לאחר שגולדשטיין הסגיר את עצמו, הרכבת שוב נעה, עד שנעצרה בשבת בערב בגבול הונגריה, סלובקיה, אוסטריה, בעיירת גבול מושון מדיארוור, כללית 40 קילומטר מברטיסלבה. אחד מהנוסעים גילו כי הרכבת לא נוסעת לכיוון וינה ספרד, אלא היא נוסעת לכיוון ברטיסלבה, ומשם אפשר לנסוע לאושוויץ. הם ביקשו מנהג הקטר לראות את פקודת המסע שלו, ולתדהמתם ראו שכתוב על זה אושוויץ. וביקשו ממנו לעצור, לתקן את הטעות, ובאמת הם שלחו שליחים לקסטנר בבודפשט. לקסטנר תיאור מעט שונה, אך מהותי. לפיו הרכבת הייתה צריכה לנסוע מלכתחילה לשטרסהוף שליד וינה, אבל נעצרה בגבול, מפני שהתברר שבשטרסהוף אין מקום לקליטת קבוצה כה גדולה, ולכן אייכמן הורה לכוון את הרכבת לאושוויץ שבצ'כיה, שגם היה מחנה מיוחסים. נוסעי הרכבת המבוהלים חשו שהם נוסעים לאושוויץ, ושלחו אליי לקסטנר שליחים לבודפשט, ואני באתי אל אייכמן לדרוש הסבר, אייכמן צעק עליי, ומיד הודיע לי שגם אושוויץ לא תהיה מקום מתאים, לכן פקד שהרכבת תיסע לברגן בלזן. מה היה באותם ארבעת ימי המתנה בעיירת הגבול? בוודאי דרמה גדולה וחרדה גדולה, ואת זה ניסו להסתיר מעיני הילדים. צדוק רב הותיר לנו תמונה יקרה כאשר צייר את סמל בני עקיבא על קרון התנועה וצילם את התמונה. בין הילדים המצולמים כאן בשורה הראשונים, הילדים יצחק ואבנר ויינברג ושלושת בנות הדוד של חנה שנברג באום, בשורה למעלה שושנה, אז חברתו של צדוק. חווה הרמתי, נערה מקלוז' שהייתה בין הנוסעים ברכבת, שאלה, מה כבר ההבדל בין אושוויץ לאושוויץ? ואבנו לה בדיוק כמו ההבדל בין חיים למוות, וזה פעם ראשונה שהיא שמעה מה זה אושוויץ ומים. חווה הגיעה למסועות יצחק בגוש במקרה, לאחר ההתקפה של שיירת העשרה ועד הנפילה שלה בשבי. ברשותנו מסמך נדיר מתוך מסע הרכבת עצמו, מהיום החמישי או השישי של המסע. אמנם אין המכתב לספר לנו על הדרמה שהתרחשה, מי שנודע שלא נוסעים לספרד, ומדוע נעצרה לארבעה ימים. הכותב הוא יוסף בלום, נציג הג'וינט בבודפשט, ומהפעילים המרכזיים ביציאת הרכבת. לפי מכתבו, אני לא יכולה להראות לכם, הם הגיעו בשבת בערב למושון מדיארוור, רואים כאן בלעז, רואים אחד, זאת עיירת גבול, והם נשארו שם עד יום שלישי בערב, ואז הרכבת חזרה, אתם רואים מזרחה לעבר בודפשט, במחצית הדרך בקומרום, הם מגיעים לסנס, משם לוויינורי, קוטי, ברטיסלבה. שימו לב, מה שקורה, שהרכבת שוב נמצאת באותה, כמעט באותה נקודת יציאה שהם הגיעו למדיה, לאיירת הגבול ההונגרית הזאת.
בברטיסלבה אנחנו יודעים שיש אדם מאנשי הרב וייסמנדל שלח מכתב לשוויץ להרעיש עולמות למען הצלת הרכבת שאינה נוסעת לספרד, והרבי מסאטמר שלח מברק, הרשעים רימו אותנו שוב, מובילים לרצח הצילום. הם חלפו על פני וינה והמשיכו 170 קילומטר מערבה ללינץ, שם ירדו מן הרכבת והצטוו לעבור חיטוי. פרצה בהלה גדולה כאשר החלו לגלח את שערות הנשים. היה ברור לכולנו שהגענו אל הסוף המר, העידה אחת הנוסעות. לדברי צדוק רב, אישה ממונקה צעקה, מקלחות גז, מקלחות גז. אני נכנסתי דרך חלון בתוך מקלחת מלאת הנשים הערומות לבדוק אם זה גז או מי מקלחת. לאחר שהתברר שמדובר במי מקלחת, הבעלה נרגעה. מלינץ הם הגיעו, לברגן בלזן, כן? עכשיו, מכתב, כעבור חודש נוסף, קסנר כותב מכתב לשוויץ, והוא מודה שהרכבת הייתה צריכה לנסוע לספרד, אבל בשנייה האחרונה שינו את הכיוון בגלל ההוראה שיצאה מברלין, שעד חזרתו של יואל ברנד לאיסטנבול, שמעל באמון שלהם, הטרנספורט לא יצא. המסקנה היא, מכתביהם של בלום ושל קסנר, ואני לא לא הראיתי לכם כאן את המכתב, מה שקרה הוא שמבהירים שכל מהלך הנסיעה עם ההסתבכויות בדרך, ידעו מנהיגי הנושאים וגם קסנר שספרד הייתה היעד של הרכבת. שטרסוף, אושפיץ וברגן בלזן נולדו רק לאחר שהרכבת נעצרה על ידי אחדים מנוסעיה שהבינו שהרכבת נוסעת לאושוויץ, והדבר הובא לידי קסנר. ככל הנראה גם רכבת זו הייתה רכבת גירוש, ורק התושייה של הנושאים שלה הצילו אותה ברגע האחרון. מה הייתה מטרת המסלול המפותל? אני לא יכולה לגשת עכשיו על המפה, אבל מברטיסלבה, אם שמתם לב, ממש סיבוב ענק, אפשר היה מברטיסלבה להגיע לברגן בלזן, ממש ישר, פראג, לייפציג, ברגן בלזן. המטרה של המסלול המפותל הזה הייתה לגבש תוכנית הצלה חדשה שהובילו קסנר והחרדים בהונגריה, סלובקיה, ניו יורק ושוויץ. זמן קצר לאחר שהגיעו לברגן בלזן ביקשו קסנר והחרדים שהג'וינט יעמיד לרשותם 2 מיליון פרנקים שוויצרים לטרקטורים ופרוות כדי לשחרר את הנושאים. בכל אותו מסע ומתן, הנושאים התגוררו בברגן בלזן בצריפים 11, 10 ו-11. חווה הרמתי ורינה לוי, בת הדוד של חנה שנברגבאום, זוכרות את ברגן בלזן דווקא כתקופה נחמדה, ללא מחסור בולט, עם הרבה פעילות של התנועה, עונג שבת, הרצאות, שירים עבריים, ריקודים, לצד מפקד כל בוקר. לא אלאה אתכם במסע ומתן שנמשך 5 חודשים נוספים כדי לשחרר, ואנחנו רק שתראו כאן, שימו לב עד כמה החרדים היו מעורבים בשחרור הרכבת, כאן החותן של הרב וייסמנדל, אני לא נכנסת לכאן, למרות שהוא לא ידע בדיוק איפה נמצאת הרכבת, אנחנו רואים שהם מאוד מעורבים בזה. סליחה, 7 שבועות לאחר שהגיעו לברגן בלזן יצאו 318 איש לשוויץ, זאת הייתה קבוצה הראשונה שהשתחררה תמורת סכום בלתי ידוע. כעבור 3 שבועות חודשים נוספים, 3.5 חודשים, שוחררה הקבוצה הגדולה השנייה. על כך הודיעו, המסילה עם 1400 איש יצאה מברגן בלזן
תוצאה של 750 אלף פרנק שהשקענו בבנק, המסע ומתן נמשך הלאה. רבים מהנוסעים במשלוח השני הגיעו לקו בשוויץ ליד מונטרה, שם נישאו צדוק רב ושושנה, יחד עם חדווה ואלבי שרייבר, בסניף בני עקיבא בשוויץ. שימו לב, כאן המטפחות של שתי הקלות, הם כנראה, סליחה, הטול של שתי הקלות, הם כנראה חיתולים של תינוקות. בין הניצולים שהגיעו לשוויץ היו גם הוריו ושתי אחיותיו של משה ויינברגר, ממייסדי משואות יצחק שנהרג בשיירת העשרה. גם חנה שנברג באום ובנות הדוד שלה הגיעו בקבוצה השנייה לשוויץ, ומשם הגיעו לארץ ישראל עם שאר הנושאים. חנה הצטרפה אל אחיה, יוחנן באום שפר, שימו לב כאן את הנה, בן דגל של בני עקיבא, הצטרפה למשואות יצחק בגוש, ולאחר מכן הצטרף אליהם אביהם שניצל, מיכאל, והוא שימש אבא לרבים במשואות. בהמשך נסעה חנה למאיר באום, שהצטרף למשואות יצחק המתחדשת. צדוק ושושנה הצטרפו גם הם למשואות יצחק בגוש, ונולדה להם אסתר, הבת הבכורה של משואות יצחק, כיום אסתר בן נון, ומשפחתה ממשיכה את מעשה ההתיישבות בגוש עציון. תודה רבה. טוב חברים, בחלק הזה של התוכנית על משואות יצחק, בערב שאנחנו מציינים 70 שנה להקמת משואות יצחק, יש לנו הזכות שנמצאות אצלנו שתי חברות שהיו מהוותיקות, מהמייסדות של משואות יצחק, ויכולות לספר לנו ככלי ראשון על חוויותיהם כחלוצות בימים ההם. אני אבקש קודם לחזור לימים הראשונים של משואות יצחק, לאותו ראש חודש בר חשוון תשו"ב 1945, ולבקש ברעיון ארוך שמענו ממרים לבנה את כל הסיפור, הרקע לעלייתה, אבל עכשיו אנחנו נקצר ונגיע ישר לעלייה למשואות יצחק באותו זמן. מה היה הרקע לעלייה ואיך את באופן אישי, איך את הרגשת ברגעים הראשונים של עכשיו? ערב אחד לפני העלייה, העלייה הייתה בחודש מרחשוון, ראש חודש מרחשוון, ערב אחד לפני זה התכנסו כל החברים בכפר עציון, הייתה מסיבה כי כפר עציון מאוד שמחו שעוד יישוב דתי מצטרף, והיו כבר עוד מתנדבים שהגיעו, שהכינו את יום המחרת של העלייה, ועשו את התוכניות בדיוק, ואז כמובן הכל הסתיים בהורה, ואני רוצה להגיד שבאותם הימים הורה היה לה איזו משמעות מיוחדת, כי כשרקדו הורה, זה היה המון תקווה, המון דבקות במטרה, המון התלהבות, זה לא היה סתם ריקוד, זה היה ריקוד עם משמעות. והלכו לישון, אני לא יודעת כמה ישנו, לא ישנו, זה היה ליל שימורים, כתוב שזה היה ליל שימורים, ובשלוש וחצי בבוקר הם צריכים לקום ולהתייצב במקום מסוים שקבעו, בארבע בבוקר נפתח השער של כפר עציון, והכל כבר עמוס על המכונית מסעית של כפר עציון, שהעמיסו את כל החומרים להכין את הצריף הראשון, את כל כלי העבודה שהיו צריכים שם. בארבע בבוקר הם יוצאים, הם מגיעים לאדמות חובלה, אתם ראיתם פה קצת תמונות, הכל צלעים, שטח של צלעים, אין טיפת אדמה. פה ושם איזה עץ תאנה, פה ושם איזה עץ חרוב, אבל שממה מוחלטת.
ואז מתחילים כולם עובדים במלוא המרץ, במלוא ההתלהבות. עכשיו באו מתנדבים מכל הארץ, כך היה נהוג באותם ימים, כי היה חוק שאם מקימים יישוב, זאת אומרת, היה קמים בבוקר והאנגלים רואים שיש פה יישוב וגרים פה אנשים, יש פה בית ויש פה גדר, הם לא מורידים אותו, הלוואי שבימינו היה חוק כזה. בכל אופן, ולכן התאמצו שכל היישוב הזה יוקם ביום אחד. ואז, אבל 7:30 בבוקר צריך להתפלל לשחרית, ראש חודש, להגיד הלל, מתפללים, כולם עומדים ויש תמונות מצולמות מהתפילה הזאת, ואת ההלל מברך, אומר בקול יפה, במנגינה יפה, הרב נריה, שכולם מכירים אותו, אני לא יודעת אם כולם, אבל מהדור הזה כולם הכירו אותו, הוא היה מקים הישיבה התיכונית הדתית לאומית ראשונה, שהיא אחר כך הייתה לה השפעה על כל התפתחות התנועה הציונית הדתית לאומית. אחרי כן ממשיכים לעבוד ועובדים, מקימים, אני לא יכולה לספר מה, הקימו את הצריף, לקטו אבנים אבנים ועשו גדר מסביב. לא, אני רק רוצה לשאול, את אומרת עליהם ומה את עשית? אני לא זוכרת. להגיד לך את האמת, פר, אני לא זוכרת מה, אני התעסקתי שם, אבל לא זוכרת מה עשיתי. זה הייתה מין תנועה כזאת, כולם היו בתנועה, כולם עבדו, כולם עשו, אולי סיכלתי, אולי הייתי במדבר, אני לא זוכרת. אני אומרת לך מה שהזיכרון שלי אומר לי באופן כללי. הייתה לנו שם מערה, שאני קיימת עדיין עד היום, אני באמת לא יודעת מה יש בה היום. במערה הזאת הכינו אוכל, וזה היה כמין חדר אוכל, אבל אוכל מרושל כמובן לא היה. מי שהיה רעב, אני חושבת, הלך וקיבל איזה סנדוויץ' או פיטה או משהו. המערה הזאת הפכה להיות מערה היסטורית, כי אחרי כן, כמה ימים אחרי זה, קיבלנו סוסים כדי לסכל את הקרקע, כי לא היה אף טרקטור במסועות ואף מנוף ואף כלי מכני. מה שהיה, היה שני סוסים שאיתם סיכלו את הקרקע. עכשיו, הסוסים האלה אין לנו עורבה, כי עדיין אין כלום. יש צריף אחד שהוא חדר אוכל וכנסת ומועדון וכל מה שתרצו, וגדר מסביב ואוהלים, וכולנו גרים באוהלים. החודש חשוון. אתם יודעים, אחר כך באים חודשים, כל החורף אנחנו בגוש עציון גרים באוהלים. אני שאלתי את עצמי אחרי זה, אבל אז לא שאלתי, כי אז לא שאלו שאלות, אז קיבלו פקודות. למה בחודש חשוון מעלים יישוב צעיר לגוש, לגור באוהלים? היה שלג, כל האוהלים נפלו, כל החברים נכנסו באמצע הלילה לחדר האוכל. הייתה סופת שלג איומה, איזו עגלה שנסעה כדי להוביל חלב לכפר עציון, בדרך נעלמה, ופתאום הופיעו במשק רק הסוסים, ולא ידעו מה קרה לחברים. ולא ידעו מה קרה עם החלה, ואז יצאו לחפש לחברים. והשלג היה כל כך גבוה, שלא מצאו את החברים האלה בכלל. טוב, בכל אופן אני אחזור. אדיר ימרת שאלה, את בטוחה שהיו סוסים? כן, אני בטוחה שאני בטוחה, את זה כי מושקו היה עגלון, הוא אומר שהם יהיו פרידות. זה זה יכול להיות. עכשיו קראו להם שמשון ודלילה לסוסים האלה, והמערה הזאת שסיפרתי לכם עליה, הכנסנו לשם את הסוסים, אני הייתי עדת ראייה, אבל אני לא הייתי פעילה באופן מעשי כמובן, והסוסים האלה לא כל כך מצא חן בעיניהם שמכניסים אותם למערה, דיברו אליהם יפה, זה לא הלך, דיברו אליהם פחות יפה, ואז זה הלך, והם הכניסו אותם למערה ולקשור אותם, והמערה הזאת, ואחר כך בנו את העורבה והם עברו לעורבה. אני עכשיו קראתי פה שהיו לנו 4 פרידות, אני לא ידעתי, אני לא זוכרת פרטים, תסלחו לי, אחרי 70 שנה מותר לי לא כל כך לזכור, אבל המערה הזאת ב-48, לפני היציאה שלנו לשבי, גם היה לה תפקיד. כשהתחילו להגיע השבועים הראשונים, הפצועים הראשונים מהקרבות, עשו שם מרפאה מאולתרת עם הדברים הראשוניים שצריך, וגם הכניסו לשם את הפצועים הראשונים, כי לא היה לאן להכניס, אמנם היו כבר בתים, אבל זה היה, הכל הלך כל כך מהר באותו יום. מירים, השאלה של מה קורה במצור, אנחנו נספר אחר כך. אתה צודק, אני רק
רציתי להגיד שהמערה היה לה שוב תפקיד. נכון, המערה תפקיד, וזו מערה שאפשר לבקר בגן של היום. עכשיו אני אחזור לעלייה, היום נגמר, האנשים, כולם, מאות אנשים שבאו, ובאו גם כמה אנשים חשובים, ביניהם חזני שהזכירו פה, ויוסף וייס, שהוא היה באמת אחד ה... הוא היה נציג הקרן הקיימת, אני חושבת, קוני האדמות, אבל הוא גם היה מאוד מאוד נפשית מקורה בינינו. ונעמו וירחו, והיה טקס, ושוב פעם הורה גדולה, ושוב פעם התרגשות עצומה. ואז באות מסעיות, וכל האנשים עולים על מסעיות, כי בימים ההם אין דבר כזה, הסעה באוטובוס. היה אגד, אבל האגד היה לנסיעות עם תשלום. כל הנסיעות האלה היו במסעיות, כשאנשים עומדים צפוף, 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 אולי 40-50 איש על מסעית, כל אחד מתפזרים הביתה, והחברים שנשארו ונכנסו לאוהלים האלה, הלכו להתרחץ במעיין בעין חובלה, שגם כן הזכירו אותו כאן, כי מים כמובן אין, עוד הרבה זמן לא היה לנו מים, הרבה זמן, עד שהיה מים בברז ויכולנו להתקלח וירדו מים מהברז. עכשיו אני שמעתי מנחום ברוכי, אני באמת לא ידעתי את כל הסיפור הזה, הוא אמר לי כמה דברים חדשים שהחליטו להעביר אותנו בגת רימון, שאני הייתי בגת רימון ועבדתי אז ב... אני לא זוכרת בדיוק איפה כרגע, זה לא משנה, עבדתי גם כדי להכניס כסף, והחליטו מהר להעביר אותנו לגוש, ואנחנו עוברים לגוש וכולנו גרים עוד בתחילת החורף, באוהלים ועוברים כך את החורף. זה היום הראשון. תודה רבה למירי על התיאור של היום הראשון. אבל והתנאים הקשים שהיו בהתחלה. אבל על פי שניים עדים יקום דבר. ואנחנו נרצה לשמוע גם על הימים הראשונים, בעצם לא הימים הראשונים, אבל על התקופה הראשונה והתנאים הקשים מצד אחד, ומצד שני על ה... רוח האיתנה ותחושת השליחות של החברים, ואת זה אנחנו נשמע ממושקו שמספר על הימים הראשונים שלו במסעות יצחק. אבל מרוממת, זה נשמע משונה, איך אפשר גם יחד, מרוממת. ‫היה במסור יצחק הייתה ‫הכרעה חדה מאוד, אכזרית, קשה, ‫אבל מרוממת. ‫זה נשמע משונה, איך אפשר גם יחד, ‫מרוממת. ‫זה הייתה, הנה אנחנו הגענו ‫אל המנוחה ואל הנחלה ‫ואל המטרה הסופית שלנו, ‫וכל המוסדות מנסים לעזור לנו. ‫היה שזה לא היה כלום, אבל לא משנה. לא היה, אבל לא, לא. אני מדי פעם, כשאני מספר לי, אני חושב שאנחנו חיינו בתנאים נזריים מאוד. מגורים, אני חייתי עם ילדה קטנה שנולדה לנו כבר שנה שם באוהל. שלג ירד עלינו ב-47. רק אחר מכן, כשכבר הייתה קצת יותר גדולה, קיבלנו חדר עם פרימוס, עם בחורה נוספת שאתה גר איתנו בחדר. מים לא היו. אז מספרים, שאתם מים ברחמים. אבל זו הייתה מציאות. כן. שטפו את, את, את הירקות, עם, אחר מכן לקחו את המים האלה ושפכו בהם בדלי לשירותים. אני זוכר שאני, פעם, האמא שלי, זרמה לברכה, ביקרה אותנו, כשכבר נודע לי ביתי, שלומית, היא באה לבקר לראות את הנכדה שלה, אז אני הלכתי מהאוהל למקלחת. המקלחת הייתה צריף פח. והלכתי בלי סוודר, בלי זה. היא אמרה, מה זה? אתה תצטנן בכל... לא אמרתי לה שהמקלחת זה מים קרים. זה מה שהיה. אני גם אומר שהעבודה הייתה עבודה פיזית קשה מאוד. אני עבדתי 9 שעות יום-יום במסחלת עם זוג פרידות להמיס אבנים על, על המסחלת. כן? כי אני לא מדבר על הפרידות, שזה היה סיפור לעצמו, איך קיבלנו את הפרידות, איפה קנינו אותם, ואיפה החסמנו, אז סיפור מתח, אבל היום-יום.
היום זה לא קיים יותר. ולא, לא רק שלא הרגשנו שזה לא טוב, אנחנו היינו, מה זה? מקימים יישוב חדש בארץ. רוח חלוצית ותנאים חלוציים. כן, ככה צריך להיות. ואני חוזר ואומר, בערב רקדנו הורה. לא כל ערב הורה, אבל האווירה הייתה אווירה של אנחנו עושים פה היסטוריה. אנחנו בונים פה את ארץ. מושקו, מיריאם, הורה מצד אחד והתנאים החלוציים מצד שני. אנחנו שמענו בהרצאה של איילה נדיבי על חלק מאנשי מסורת יצחק שמגיעים ברכבת קסנר. בעצם הגרעין הראשון של מסורת יצחק, אתם רואים כאן לפניכם, אבל הגיעו עולים מברגן בלזן ברכבת קסנר, ושנה לאחר אלה עלו יחד עם הגרעין הראשון מגת רימון למסורת יצחק, אבל שנה לאחר מכן הגיעו גם כן עולים חדשים נוספים, ניצולי שואה מיוגוסלביה, והגיעו הם למסורת יצחק כאן בגוש עציון. ורציתי לבקש, אם אפשר, מרבקה שיושבת כאן, רבקה נדיבי, מייסדי מסורת יצחק, ומסורת יצחק עד היום, עד 120 רבקה במסורת יצחק, שתספר קצת מהחוויה האישית שלה, של המפגש עם העולים האלה שמגיעים להצטרף לגרעין מסורות. בבקשה, רבקה. מהקבוצה שאיילה דיברה אליהם, הגיעו אלינו ברכבת קסנר כ-25 צעירים שבאו דרך שוויצריה. הם היו חבר'ה צעירים, אינטליגנטים, שחפצו בחיי קיבוץ, ואפילו השתוממו שיש אין אצלנו מחסן א', עד כדי כך היו קיבוצניקים. הם הגיעו ישר אלינו לגת רימון, שאז היינו גרים צ'כי, רוב החברים היו אז סלובקיה, צ'כיה, הונגריה, ואין במיוחד, אין מבודפשט, היה להם קשר עם אנשי בני עקיבא בהונגריה עד 42, ב-42 נותק הקשר. וכשהגיעו לגת רימון, אז התלבטנו, והם נקלטו מהר מאוד. התלבטנו איזה, היינו גרעין שקראו לו גרעין צ'כי, ושמטרו הייתה לעלות להתיישבות. התלבטנו איזה שם לתת, והחלטנו על שם משואות, כי רצינו להיות המשואה, הלפיד, שיעיר את דרכם של העולים מחוץ לארץ, מהגולה אלינו. עשינו להם מסיבת קבלה לעולים, ואני רוצה לצטט כמה מילים שאחד החברים אמר. לבאים, שאו ברכה ביום בואכם הלום, מאיתנו מלאי תקווה וציפייה. שנים רבות חיכינו לכם, לכם ולכל בית ישראל. זכיתם וזכינו, הגעתם לחוף מבטחים, הגיע זה היום קיווינו לו. אך גם ביום זה נזכור ואל נשכח את אלו אשר לעולם לא יבואו. יהיה בואכם ברוך, ברוך לכם וברוך לכולנו. כתב את זה אפרים גוטליב, שאחר כך היה פרופסור בירושלים לקבלה. באותו הזמן הגיע אלינו מסר מקיבוץ הדתי, שמעוניינים, שרוצים ליישב עוד יישוב ביד כבר עציון, והציעו לנו שאנחנו נעלה. למרות שידענו שישנם קשיים רבים כמו חוסר מים, חוסר קרקע, בכל זאת נענינו ברצון והיינו גאים שיחד עם הקבוצה החדשה נוכל לעלות. אני רוצה גם לצטט משפט אחד החברים שהיה נוכח בוויכוח הזה. הקיבוץ הדתי הציע לנו לעלות להתיישבות קבע בהרי חברון. רק הכרת אופייה המיוחד של חברתנו נותנת להבין את נכונותנו המיידית
לקבלת מקום התיישבות קשה כמו כל גוש, כמו כל כך בגוש עציון. החברים נקלטו מהר מאוד, מבחינה חברותית, מבחינה כלכלית, מכל הכיוונים לא היה כבר מרגש יותר בין העולים החדשים שלנו. הם עמדו קשה כמו כולנו בסיכול הבנים, והם היו חברים ולא כמו, כמו, כמו כולנו. ב-46 הצטרף עוד גרעין רציני אלינו שהגיעו מיוגוסלביה, הם היו במחנות עבודה בגרמניה והגיעו אלינו מיוגוסלביה. גם אלה היו תקופה חברים מאוד איכותיים והוסיפו לנו הרבה. כולם נקלטו יפה, היו איתנו יחד, נפלו יחד איתנו בשבי והשתחררו. וחלקם עזבו אחר כך וחלקם הקימו את ביתם מחדש במסורות. יופי, טוב, תודה רבקה. מכאן אנחנו שומעים אם כן על הפרק ההתיישבותי, על הקשיים בהתחלה. יש גם לציין שהם היו חלוצים חרוצים, היו הישגים גדולים מאוד בזמן קצר. ראיתם תמונות שאנחנו מביא של מסורות יצחק, זה נראה כמו איזה יישוב ותיק שכבר נמצא במקום. מן הנכון היה להרחיב את הדיבור על הפרק הזה של התיישבות, אבל הערב יום הזיכרון ואנחנו מדלגים ישר לימים האחרונים ולמערכה כאן בגוש עציון. מילה אחת שכחתי, הפסוק האחרון שקראתי זה היה מארון מאיר, מזל. שבקשר לעלייה... זה היה של ארון מאיר. לא, אהרון מאיר. מי? אהרון מאיר. כן. טוב, אז כפי שאמרתי, אנחנו נבוא עכשיו לנושא של המערכה במסורות יצחק. אנחנו נפתח עוד רגע בסרט, סרט שהוקרן לפני מספר שנים. בואו נראה את שמואל לבנה, זיכרונו לברכה, בעלה של מרים. הוא יספר על הכיתה שבפיקודו עברו לגבעת הסלעים, אותה גבעה שמפרידה בינינו לבין מסורות יצחק, גבעה שהגנה על הכניסה לשער הראשי של כפר עציון. שמואל, זיכרונו לברכה, בהתחלה יספר על הקרבות שהתנהלו בגימל באייר, זאת אומרת ביום רביעי, את זה אנחנו לא נראה, והוא מספר איך שבהצלחה מגבעת הסלעים מנעו מהלגיון שכבר כבש את העמדות החיצוניות, מנעו מהם להתקדם עד לשער כפר עציון. וכן הוא מתאר בקטע שלא נראה איך שבבוקר למחרת דלת באייר, יום לפני הקמת מדינת ישראל, יום נפילתו של כפר עציון, איך שבאותו בוקר הם שוב הסתערו הירדנים, והם הכיתה בעצם הפכו לשתי כיתות ממסורות יצחק בגבעת הסלעים, יכלו והצליחו לעצור את ההסתערויות של הליגיונרים. ואז בצהריים אזלה התחמושת, וכשהודיעו על כך למסורות יצחק, קיבלו פקודה לסגת מגבעת הסלעים. מהרגע הזה אנחנו נראה עכשיו דברים מתוחים, דברים מרגשים, דברים שקולים של שמואל לבנה, זכרונו לברכה, המפקד אחת הכיתות בגבעת הסלעים. בבקשה. מכאן, זה ברור לך שזאת האפשרות היחידה באותו זמן? אז אני כבר אינני שוקל, קיבלתי פקודה בנושא. לא הייתי באותו זמן הרבה מאוד לשקול, לא צריך לשקול ש... הרבה מאוד לילות לא ישנתי לפני כן,
הייתי פה כאן גם לתשוש. אז בערך בשעה אחת אתם חוזרים למסעות יצחק. כן. חזרנו למסעות יצחק, פגשתי את אשתי שהייתה כבר בירום גבוה, מהים, ולקחתי תרמיל צד, מילאתי אותו ברימוני יד, ושנינו יצאנו לחפירה מול השער של מסעות יצחק, כיוון שחשבתי שלפחות חלק מהמשוריינים ימשיכו למסעות יצחק. מסעות יצחק במדרון, מצב הרבה יותר נחוק מאשר כבר עציון. היינו שם כדי לעשות ברימונים מה שאפשר לעשות עוד, כדי למנוע את פריצתם לתוך מסעות יצחק. אתה עומד פה להגיד בה 56 שנה אחרי. זיכרון אחד חזק, יש לך מהמקום כמו שאתה עוד תשתף אותו? במשך 56 שנים עברו עליי דברים רבים. השתתפתי בכמה מלחמות. מלחמת קדש, מלחמת ששת הימים, וקצת אפילו במלחמת יום כיפור, כבר בתפקיד עורפי, כאחראי להבטחה של באר שבע וסביבתה. אבל הגבעה הזאת היא איננה נשכחת, ואני אינני יכול לשכוח את הקרב הזה עד יום אחד. אתה מצטער למשהו היום? מה? כמובן שאני חושב על זה שאם לא היינו נסוגים מפה, אולי, יכול להיות שבורח פרציון היה שונה. אבל רק בתנאי שהיו לנו אמצעים להילחם פה, בלי אמצעים לא. אז חבל על הקורבנות הרבים שנפלו כאן. אבל אני חושב שאנחנו, באמצעים שהם בידינו, יכולנו לשנות משהו. אני רוצה לומר, בכל זאת, יש לי, אם אפשר לומר, סיפוק, אם אפשר לדבר על סיפוק מזה, שאנשי מסעות יצחק פה נלחמו, ככל יכולתם, כדי למנוע את הכיבוש של כפר עציון. ואם לא יכולים למנוע, לפחות חיי שעה, אומרים אצלנו שגם חיי שעה זה משהו. ובוודאי ובוודאי שכל אותם שניצלו, הפצועים שהועברו בלילה, בין רביעי לחמישי, שהועברו למסעות יצחק, הם, זה יכול להתבטא, והם ניצלו. זה יכול היה להתבצע אך ורק הודות להימצאותנו פה בגבעת הסלעים. שמואל ליבנה, זכרונו לברכה, מתנחם בנחמה פורטה. לא הצליחו בסופו של דבר לעצור מגבעת הסלעים את התקדמותו של הליגיון לחדור לכפר עציון. אבל לפחות עיכבו אותם. ובג' באייר, ביום רביעי, ניסו ולא הצליחו לחדור. ובזכות העיכוב הזה, עשרות אנשים ניצולו. אנשים שעברו בלילה בין ג' לדלת באייר מכפר עציון למסעות יצחק. עכשיו, בין אלו שעברו באותו לילה הייתה רבקה. עכשיו, רבקה לא הייתה צריכה להיות שם. יש לציין שכבר בינואר פינו את האימהות ואת הילדים, ולרבקה היה בן. אבל
היא, יחד עם רחל דורון ממסעות יצחק, שתי אמהות, החליטו להישאר בקיבוץ ואת הילדים לשלוח עם המטפלות ולהמשיך בתפקיד שלהם בקיבוץ. כידוע גם פה בכפר עציון הייתה אמא אחת, ציפורה רוזנפלד, זיכרונה לברכה, שנשארה ובסופו של דבר נהרגה כאן בכפר עציון. אבל רבקה לא נשארה במסעות יצחק, ובתוך תפקידה כאחות, כחובשת, רבקה עברה כאן כבר בינואר לכפר עציון, ושימשה בבית החולים שהיה כאן תחת פיקודו של אותו רופא אגדי, דוקטור וינסבורג. ואני אבקש מרבקה, בבקשה, אם תוכלי לספר לנו עכשיו במיוחד על אותו אירוע שהציל את חייהם של עשרות מאנשי כפר עציון, שהיו בכפר עציון, על המעבר בלילה בין ג' לד' באייר מכפר עציון למסעות יצחק, ועד ביניהם. בבקשה. אני רוצה רק להתחיל שהייתי אז במסעות חובשת ואחראית לענייני עזרה ראשונה, ואחרי שפינו את הילדים ואת האמהות לירושלים, הסבו את בתי הילדים של כפר עציון לחדרי חולים בחדר ניתוח, ואני נתבקשתי לעבוד שם. ביום ג' אני, לפנות ערב, זה היה עובד או ג' באייר, הלכתי ברגל ממסעות לכפר עציון כי הייתה לי משמרת לילה. הבטיחו לי אז אקדח, אבל התור עוד לא הגיע אליי. בחמש בבוקר בכפר עציון הייתה אזעקה רצינית, מיד התחילו יריות והפגסות בלי סוף. הורדנו את הפצועים, הורדנו אותם מהמיטות על המזרונים, וכשראינו שההפגזות נמשכות, הוצאנו אותם החוצה לפני החצר של הבית חולים. בערך בשמונה בבוקר הגיע אלינו רץ בקוצר נשימה, והודיע לנו על מותו של מוש בן יוסף. מוש זילברשמיט, מפקד גוש עציון. מוש היה מפקד הגוש, וסגנו בן יוסף. צבי בן יוסף, שהיה המפקד של המנזר הרוסי, הממ"מ שם. הם שניהם היו במנזר הרוסי, הוא הודיע לנו על מותם, וידענו מה פירוש הדבר. זה היה מקום אסטרטגי חשוב, וידענו מה זה אומר. אחת החולים ששמעה זאת, לבש בגדים על פיג'מה שלו, לקח את הרובה, יצא מחדרו ולא חזר שוב. כבר בעשר בערב היו הפגזות מאוד רציניות. סליחה, רגל, קראו לו רפאל נתן. רפאל נתן, שהיה פצוע, שכב פה בבית חולים, הוא היה אחראי על המשלט הרוסי, וכשהוא שמע שהמפקדים שם נפלו, נראה את זה לפניי שהתלבש ויצא. הוא יצא, ברח מבית החולים וחזר ונלחם שם, ושם נפל. כן. ההפגזה הייתה מאוד רצינית, ואני חושב, במיוחד על האזור שלנו, של הבתי חולים בחדר ניתוח, כי בחדר חולים היה אחד המפקדים שהיה בפיקוד שם, לימים אלוף תמיר, והגיעו אליו כל מיני הודעות, ככה שהם הרגישו בתנועה, וההפגזה הייתה רצינית במיוחד לכיוון הזה. כשהפגזה הייתה, ראינו שאין הפסקה, הוצאנו את החולים לפני החצר עם המלווים והשכבנו אותם בחצר, וגם לא היה מספיק מקום, גם פיזרנו כמה חולים בין העצים. בערך ב-11 כבר הייתה הרשה כבדה, נפל פגס לחדר ניתוח. למזלנו פינינו את הניתוח קצת לפני זה, וכל החדר ניתוח עם המשאירים נהרס. ככה לא רוצה לציין שלא הייתה שום אפשרות לתת במשך היום טיפול לחולים.
אנחנו הצוות, כל אחד נשקף על יד איזשהו פצוע בכדי לעודד אותו. כשצץ איזה אווירות בשמיים, אז זה היה בשבילנו מין סיכוי לתקווה, בצורה כזאת קצת עודדנו את החולים, הנה האווירון אולי יביא לנו את הישועה. ככה עברו שעות היום, לפנות ערב נשתתק קצת המצב, והייתה שמועה, וזה היה גם בדיון עם הרופא דוקטור וינסברג, שהיה בן אדם רציני מאוד, הוא שימש רופא במלחמת עולם השנייה בחזית, והחליטו שיעבירו את הפצועים עם המלווים עם הצוות הרפואי למסועות. אכן הגיעה משלחת לפנות ערב, הגיעה משלחת עם המאס ועוד כמה חברים, ביניהם היה גם בעלי, ורצו לראות מה המצב ומה אפשר לעשות ואיך להרגיל את את הפינוי הפצועים עם צוות הרפואי למסועות. הרופא החליט שזה יהיה בשלוש קבוצות. אני הייתי בקבוצה הראשונה על מנת לדאוג לסידורים לקראת הקבוצות הבאות. הדרך הייתה מאוד קשה. יצאנו, היה חושך מוחלט, הייתה אפלה, עברנו דרך קוצים וסלעים, כל אחד מהמלווים והצוות הרפואי, שני אנשים מהצוות הרפואי, הרופא ישר בכפר עציון. קיבלנו הוראה לא להוציא הגה מהפה, גם לפצועים ניתנה הוראה, כי לא ידענו איך מסביבנו, איזה ערבים עוד מסתובבים מסביבנו. וכך השיירה יצאה, אני הייתי עם אחד החולים שעודדתי אותו, והלכנו בשיירה, אחד אולי גרר את השני, ושמרנו על שקט מוחלט, באחת המקומות שמענו איזשהו רעש, נשכבנו, ובסוף התברר שזה היה איזו עבודה שהתבצעה עוד באחת המשלטים, והיו סיסמאות, ואחרי זמן רב שבוע, שהיה נשמע לנו מאוד הרבה זמן, הגענו למסעות יצחק. להפתעתי הרבה היה שם חובש של פלמ"ח אוריאל אופק, שהכין לנו את חדר אוכל של בית ההבראה שהיה לנו, והכין אותה לפצועים. אני חושבת, לאט הגיעו גם שתי הקבוצות האחרונות, בקבוצה האחרונה היה הרופא דוקטור וינסברג, עם הפצועים הקשים שהגיעו באלונקות. הפצועים הראשונים היו במערה, כמו שמרים אמרה, אבל עכשיו, בגלל שהיו כל כך הרבה, אז הכינו את חדר האוכל. הכנו את החדר האוכל של בית ברגוע. ואוריאל בבית יכין, אני עוד הספקתי עוד לעזור לו להכין את החדר האוכל, להשכיב את כל הפצועים. ואני חושבת שעד אחת בלילה כל הפצועים קיבלו את הטיפול הרפואי שהם לא קיבלו. עוד הספקנו לתת טיפול לאחת הפצועים יותר קשים, אחת שקיבל רסיסים בריאות, ועוד הספקתי לעזור לרופא, לעזור לו להוציא את הנוזלים מהריאות שלו. הפצוע הזה, קראנו לו חיים קירוב, כשנקשרתי אליו במיוחד, היות ובחת ערבים, הוא היה פצוע, הוא נפצע 10 ימים לפני הקרב האחרון, הוא היה באחת הערבים שעבדתי, פתאום הרגשתי שהוא נושם קשות ובהזיות, הוא צעק מוטי מוטי, זה בגרמנית אימא, וגם אני די רגילה לשפה הזאת. הערתי את הרופא והוא אמר לי, רבקה, הוא זקוק לחמצן, אבל תדעי לך שזה בלון חמצן האחרון בכל הגוש. ניסיתי מפעם לפעם להוריד לו את החמצן, אבל לא הייתי מסוגלת, הוא ממש נחנק לי, והמשכתי לתת לו.
ואני חושבת שאם פעם התפללתי בכל הכוונות, כנראה שלמעלה שמו לתפילתי, ולבחרת האווירון הוריד לנו עוד בלון חמצן. יופי. רבקה, תודה רבה רבה על התיאור המרגש הזה. לצערנו, אותו פצוע, חיים פאבר, שנפצע עוד בקפה בניסן בהר הרוסי, הוא יצא לשבי, שב מהשבי, ואז עבר ניתוח על הרסיסים וכל מה שהיה, ולא התאושש מהניתוח. מחר, כשהם יקראו את השמות של 240 הלוחמים, אחד מהם יהיה אותו חיים פאבר שבעצם... פיפקה קראנו לו. פיפקה קראנו לו. פיפקה קראתם לו. הוא בעצם נפטר הרבה אחרי כל האחרים. ולסיום, שמענו משמואל בעלך, זיכרונו לברכה, מרים. הוא סיפר שאחרי שהם נסוגו מגבעת הסלעים והגיע למסעות יצחק, מילא את התרמיל ברימונים ויחד איתך הלכתם לשער. עכשיו עברו, הם לא היו צריכים בסופו של דבר ברימונים האלו, כי בניגוד למה שקרה פה בכפר עציון, הליגיון שלט במצב ביתר גוש עציון. ולמחרת, בהי באייר, בצהריים, אנשי עין צורים ורבדים נלקחו בצורה מסודרת בהשגחת העליון לשבי. אבל לא היה להם מקום למסעות יצחק. ועברו שעות של מתח אחר הצהריים, ערב שבת, הי באייר, והיה 2, והיה 3, והיה 4, והליגיון לא הגיע. ואנשי מסעות יצחק מחכים למתי גם הם יצאו לשבי. וזה רק היה בסופו של דבר אחרי תפילת קבלת שבת נרגשת שיצאו לשבי. אבל למה שאני אספר את זה בכלי שני? בואו נשמע ממרים על השעות האחרונות, על היום האחרון, לפני יציאה לשבי ממסעות. לסיום, בבקשה. לפני שאני אספר על היום האחרון, אני רוצה משפט אחד להגיד על מוש שנפל. והיה לנו פעם אחת, כשהוחלט שמוכרחים לעבוד בשבת בביצורים, כדי לעשות ביצורים, כי ראו שהיה מצב מאוד קשה. הייתה אספה בחדר האוכל, והיה דיון, והרבה חברים אמרו, מה, בכל הגלות שאמרו על השבת וכו' וכו', ואנחנו עכשיו נעבוד בשבת. ומוש אמר משפט אחד, ובזה אני מסיימת עם מוש, הוא אמר, חבר'ה, אתם לא מבינים, אתם נמצאים פה במלחמת מצדה. אני, ואני חושבת שגם אחרים, פשוט קיבלנו תובנה באותו רגע מה המצב האמיתי שלנו, כי היינו כל הזמן בשגרה כזאת, שאתה לא יכול לתאר לך בכלל שהגרוע מכל יקרה. עכשיו, אני, כדי לספר לך על היום האחרון ועל אחרי מה שקרה שישבנו עם התלמידים, אני מוכרחה לספר על הלילה שלפני, כי זה בעצם הסיפור. הסיפור מה קורה במסעות, אנחנו יודעים שברגע שפינו את גבעת הסלעים, הטנקים שואטים ישר, הטנקים של הלגיון, או אני יודעת איך קוראים להם בדיוק, הם שעטו ישר לתוך כפר עציון, וכפר עציון נפל, וזה היה ברור. וראינו, אנחנו, יש שטח מת בינינו ובין כפר עציון, אבל ראינו עשן עולה, וראינו על כל ההרים, ערבים שמפרקים כל דבר שאפשר בכפר עציון, דלתות, חלונות, כיסאות, שולחנות, כלי עבודה, רואים אותם הולכים וסוחבים, זה מה שראינו ממסעות. ולנו היה ברור שאחרי מה שקרה, שהרגו את כל אנשי כפר, באותו לילה מגיע מישהו בזחילה אל הגדר ורוצים להרוג אותו. ואז הוא אומר, אל תראו, אל תראו, אני מכפר עציון, וזה היה, אני חושבת, נחום בן סירה, שהוא בא וסיפר מה שקרה בכפר עציון, שזה אתם, אני חושבת, כולכם יודעים, אני אגיד את זה במשפט אחד. הם עבדו בעיגול וחשבו שהם הולכים להיכנע לפי כללי הצלב האדום, אבל
ירו בהם והרגו את כולם, חוץ מארבעה אנשים שנדמה לי שהצליחו לברוח, ושניים מהם הגיעו באותו לילה למסעות. ואז אנחנו מתחילים לחשוב מה אנחנו עושים, ואנחנו יודעים שאנחנו הולכים למות, פשוט הולכים כולנו למות. ואז מתעורר דיון, חבר'ה, יש כאלה שאומרים, אנחנו נלך דרך ההרים ונגיע לירושלים. והיה לנו מכשיר קשר עם חברה השנייה שהיה לה ילד בירושלים, אבל היא נשארה בגוש כל החודשים האלה, והיא, רחל דורון, הייתה אחראית על מכשיר הקשר, והיא שאמרה, יש חברים שרוצים ללכת ברגל לירושלים, ואמרו לנו, אל תעשו את זה, כי אין לכם שום צ'אנס, בגלל שאתם יודעים את סיפור על המדהה, שכמובן אני לא אחזור עליו כאן, ואין שום צ'אנס. חוץ מזה, גם בתוכנו אמרו אנשים, מה, אנחנו נזכיר פה את הנשים שיש, את הפצועים, איזה 50, נכון? היו נדמה לי איזה 50, 60 פצועים, ונלך, נעזור אותה ונלך, לא יהיה כדבר הזה. אם גורלנו למות, אז נמות איתם. באותו לילה נחום לבבי, חופר בור עמוק, מוציא את ספרי תורה, קובר את ספרי התורה, וספר תורה אחד, אני חושבת, הוא משאיר והולך איתנו לשבי, אם אני לא טועה, יכול להיות שאני טועה. כן, ואני לא חושבת שמישהו ישן בלילה, אבל אנחנו מחליטות, הנשים מתאספות ביחד ואומרות ככה, אנחנו נחזיק רימונים, נעמוד בחדר אחד, אם אנחנו נראה שהערבים מתחילים להתפרע כמו שהם יודעים, אנחנו פשוט נתאבד כולנו, לא נעמוד במצב הזה של אונס וכו'. ומתח עצום עד הבוקר, ממש מתח עצום, וכמו שארי אמר, עוברת עוד שעה ועוד שעה ושום דבר, שום קול ושום זה, ולקראת הצהריים מגיע חדר אינצורים המוכתר, אני לא זוכרת את שמו, אתה יודע את שמו, אבל זה אולי לא משנה, ואומר לנו, חבר'ה, הם הגיעו אלינו ראשונים עכשיו, והם מקבלים אותנו, הלגיון הגיע בלי האספסוף, הגיע רק הלגיון, והם אמרו לנו שהם רוצים לנהוג לפי חוקי הצלב האדום, ושאל נפחד, ואני מבינה קצת ערבית, עוד עם הסבתא שלי דיברתי, כי אנחנו ממוצא חלבי, אז שמעתי גם את נציג קצין הלגיון שאומר, אבדאללה אמר לנו שאנחנו נשמור עליכם כמו על ילדיו, ואם ייפגע מישהו מכם, אז דמו בראשו של החייל שפוגע. אז קצת ככה, יחד עם חוסר האמונה שיעבור בסדר, בכל אופן נרגענו קצת, ועלינו שוב פעם על מסעיות צפופים כמו דגים, והאוטו יוצא, אם אני לא יודעת, אני כמה פעמים שאלתי את החברים אם הדלקנו נרות או לא הדלקנו נרות, אני נדמה לי שזה היה לפני זמן הדלקת נרות, כי אני את עצמי לא זוכרת מדליקה נרות, אבל אולי אני לא יודעת. בכל אופן אנחנו עוברים, יוצאים אל הכביש הראשי, ומהכביש הראשי רואים את שרידי כפר עציון, ורואים אש, עדיין אש, לא מחורה, זה אחרי יותר מ-24 שעות, אש עולה בכל מקום, עצים, שרפו הכל, הכל שרפו. את מצב הרוח שלנו אני לא צריכה לתאר לכם, אבל אני אחרי הזמן כתבתי איזה מין יומן קטן, ואמרתי, אני לא יודעת, אני התפלאתי על עצמי שאני הרגשתי כאילו הנה אני הולכת למות, אבל אני לא היסטרית, אני לא יודעת, יש בי איזה מין שלווה מוזרה שאני מקבלת את זה בהשלמה כזאת, כאילו זה חלק מהמאבק שלנו על קבלת המדינה ונקבל את זה, זה ככה אני אישית הרגשתי. טוב, אנחנו מגיעים לחברון, אתה רוצה שאני אספר קטע קטן לחברון? אני חושב שבזה אנחנו... בסדר. בזה אנחנו... רק שנייה, יש עוד הערה דחופה? כן, היא הייתה גם כן, היא הייתה גם, יהודית, יהודית מאיר. יהודית, את רוצה לך? משפט אחד, בבקשה, יהודית. אוי, אוי, מכאן, יהודית, מפה. פה עמד רגע.
שלי, ואני רוצה בקשר להדלקת נרות רק להגיד. האחת הדליקה. דווקא הייתה תושפת על אורשות. עזבנו במשאיות, אז אני תמיד הסתכלתי אחורה וראיתי את שתי הנרות האלה. כן? להשלים. תודה רבה. באמת אנחנו... החדר היה מסודר לשבת. שמענו באמת את הוויכוח הזה. עכשיו סיימנו את הוויכוח. כן, הצליחו להדליק נרות שבת עוד, בתפילה מאוד נרגשת על קבלת שבת.